ב-22 ביולי 1946, דקות לפני פיצוץ מלון המלך דוד, התקשרו לוחמות האצ"ל למרכזיית המלון כדי להזהיר מפני הפיצוץ. מחיי הגרפי תסגרי שר הקצר ולעניין ביסמוט. הוא פה, ברור, ברור. Hello, King David Hotel. Yes, hello. Top of the morning. What the weather we're having today? This wonderful. Yes, lovely day. Who am I speaking to? I'm fine. I wondered the... הנה אני מדברת בשם המחתרת העברית. אנחנו חומר נפץ במלון. עליכם לפנותו מיד, ראו, הזרנוכם. הזהרנו מה? ההוטל הולך בום בום. Oh, I see. אתם טרוריסטס. מה? הוא אמר שיש טרוריסט! איפה ראית ערבים? No, not ערבים, אתן, טרוריסטס. לא, תקבל אנחנו. סליחה? תביא לי אותו. Hello? Yeah, it's me from before the top of the morning. Oh. Yes. אתה שומע? אנחנו לא טרוריסטים. אני נשמעת לך כמו טרוריסטית? Don't know, איך נשמע טרוריסט? קודם כל, טרוריסטית, לא היית שואלת לשומך. Oh, I see. מפגע אחד, כאן מפגע שתיים, בבואו. אני במרתף במלון, בנות, מה העיכוב? שרה מסבירה לו שאנחנו לא טרוריסטים. אנחנו טרוריסטים? מי אמר דבר כזה? נו, זה מה שהיא אמרה לו. בקיצור, אפשר להתקדם עם הפיגוע? זה לא כיף להסתובב ברחובות ירושלים מחופש לערבי. כולם בטוחים שאני טרוריסט. מתנצל שמפריע, אבל מתי אמור להיות אירוע טרור? זה לא טרור, אנחנו לא טרוריסטים. שרה, תסבירי לו שאנחנו משתמשים באלימות רק כדי לייצר פחד ולאיים על אחרים. זה ממניעים אידיאולוגיים, תגידי לו. זה ליטרלי ההגדרה של טרוריסטים בחייה. אהרון, מזל טוב, אתה בוגד ומעכשיו אתה בלחי. כל עוד זה בתחום הטרור? Sorry, jolly good, תסדרו את זה ביניכם, רק אולי תוכלו להגיד לנו מתי בום בום? Wait. תגיד לי, אולי יש בזה משהו? כאילו, שמנקודת מבט אובייקטיבית, אז כאילו אנחנו טיפה לתדעת, טיפה לטרוריסטים. ממש לא, ממש לא. ערבים, טרוריסטים, אנחנו ערבים. ממש לא. אז אנחנו לא טרוריסטים. קצת גם הצד שלנו הוא פוגע לפעמים ברחפים מפשע. בסדר, אבל אין פה, אין סימטריה. אצלנו מי עושה את זה? זה הקיצוניים ביותר עושים את זה. שזה אנחנו. בדיוק. אז אנחנו... אל תגידי את זה. אז אולי בכל זאת תגידו לנו מתי פיצוץ? טרוריסטים זה אנשים שפוגעים בתמימים, באזרחים, באנשים החמושים. אי פעם אחרים שלך תעשי דבר כזה? לא, עדיין לא. אז אני פה עם אשתי וילדים פשוט. שקט רגע. הוא קטע לי עכשיו את חוט המחשבה, אני... איפה היינו? בפיצוץ מלון המלך דוד נהרגו 91 אנשים, רובם אזרחים.